Hi, Uzbek TV. Love you. And now Kobe one more song from Kobe Perez. Kobe Atanishar. Rotsim, Rotsim, ¿qué? Le fue a capai. Kobe, תגיד משהו לקהל. איך הקהל? Kobe New York. קודם כל, אני קצת מתרגש. אדבר בעברית? למה לא? שלום לכולם, ברוכים הבאים. אני אוהב אתכם, אני פה נמצא בזכות, בזכותכם אתם, אתם שעושים כל אומן ואומן בארץ ובעולם. הדבר הזה אני רוצה להעניק לבן שלי שעכשיו נולד לא מזמן. דניאל. בסימן טוב ובמזל טוב. Thank you. קובי פרץ. Israel. For you.